אחי, אני רעב, אתה לא מבין, אני מת נרעב. בוא נאכל משהו, הבאתי פה מנה פושרת, חבל לך על הזמן. מה אתה אוכל את הדברים האלה? בוא תראה מה הבאתי לך פה. די, נו. בבקשה. אני לא מה... מהסדנה של רבית, קח, תטעם. אוכל בריא. קדימה חיה להסתער. וואי, אכפה לי. לימדה אותי להכין. וואי. בבקשה. מעולה. נכון? איפה? יאללה, אתם רוצים גם תירס או ש... זה קצת כזה? רגע, בואו תשימו גבינה. אני חזקה לפיזור. איך עכשיו? המקצוענים. אוקיי. אני מצלמת את כולם אוכלים. זה בלי מלח, בלי כלום. לא, יש מלח בפינות. כן? לקבוצה. כן, יאללה. רעב, ואז אתה בקול רם. לא. אבל אין לי כוח להכין. ככה של ערב באמת. פשוט, איפה נרשמים? בסדנה של רבית, באפליקציה תמיד נכנסים, מחפשים הסדנה של רבית, והנה, בום. תענוג. 10.